התקשורת, שנהוג לכנותה כלב השמירה של הדמוקרטיה, בוחרת לנעוץ את שיניה דווקא בדמוקרטיה עצמה, בשם הרייטינג. הרוחות עדיין סוערות סביב התבטאותו של נפתלי בנט במשאל חם בשבוע שעבר. אם אני אקבל פקודה כן. לפנות יהודי מביתו כן. ולגרש אותו, אני אישית, המצפון כן. שלי לא יאפשר, אני אבקש מהמפקד לפתור, אני לא אקרא פומבית לסירוב פקודה, אני לא מסוגל להיכנס. כלומר, תאגיד ללכת לכלא? כן. כן? ל כן, במצב... משאל ש... שחיפש את הסקופ לא נתן לבנט לסיים את דבריו, ומיד הופיע על המסך כתובית המרדדת את דבריו של בנט. אני מעדיף ללכת לכלא מאשר לפנות יהודי מביתו. בשלב זה שוחרר הרסן מפי שלושת הפרשנים שתקפו את בנט על דבריו והציגו אותם כבלתי לגיטימיים. בזמן שהארבעה גוערים בבנט ולא נותנים לו להשיב, הם קוראים לו להירגע. תרגיע. לא, לא, כי אתם ככה... לא, אז תרגיע, אז תרגיע. לרגע נדמה שהתוכנית משאל חם הפכה לאחד נגד מאה. זו העת להזכיר, בנט דיבר על חופש המצפון, ערך לגיטימי במדינות דמוקרטיות. הניסיון של משאל ושל הפאנל להפוך את בנט לממריד קיצוני ומאיים, מזכיר לכולנו שבתקשורת הסקופ מעל המצפון. באצטלה של לוחמי דמוקרטיה ושלטון החוק, הם רמסו ברגל גסה את חופש המצפון. וכצפוי, כלי התקשורת כולם ניצחו על הקונצרט הלאומי ונתנו במה לפוליטיקאים מימין ומשמאל להשתלח בבנט ולהרוויח על גבו הון פוליטי.